היי חבר'ה, שלום. לי קוראים עודד שובל ואני מחברת אלבריה. אני יוצא בסדרה של מספר פרקים אשר יפורסמו ביוטיוב. תצטרכו לחפש את זה מפרק 1 ואילך לכיוון פרק 10, פרק 11. לגבי הבנות ותובנות כאשר אנחנו נגשים לסחור גם בשוק ההון וגם בשוק המטח, זה חלקים נבחרים וחלקים קטנים מתוך הספר גלימתו של הרועה שאנחנו משיקים. זה ספר שמלווה כמובן בערכות DVD, שתי ערכות DVD למעשה, גם כל החומרים שנמצאים בספר עם הדגמות וגם הלכה למעשה. עכשיו, הרבה שואלים שאלה מאוד ישראלית בהרבה מקומות, גם אותי כמובן, למה אתה מלמד? למה אתה מלמד? קודם כל צריך שמישהו ילמד, אין מה לעשות. צריך גם שיהיה את התשוקה ואת הרצון ואת האהבה ללמד, כי זה לא דבר קל. גם לא כולם יצליחו, לא כולם מצליחים כאשר ניגשים למסחר בשוק ההון ובשוק המטח, וזה לא תמיד משנה גם מי המדריך. לא כל אחד מתאים לשוק הזה. ולמרות זאת, אם כבר אתם בשוק הזה או מתעתדים ללמוד את השוק הזה, כדאי לכם להקשיב לפרקים האלה. זה לא כרגע ניתוח טכני וכל מיני טריקים ואסטרטגיות, זה תמצאו למחביר אצלנו באתר או בערוץ היוטיוב שלנו בכלל, בערוצי היוטיוב למיניהם. אפשר לשאול את השאלה, למה אני מלמד, או למה אתה מלמד, גם את ביגלו, את סטיב ניס, את ניסן בנושא נרות יפנים, את לארי פסוונטו בנושא תבניות, ואני יכול לזרוק לכם את פריצ'ר בנושא גלי אליות, למה הם מלמדים? למה אצלם ללמוד זה בסדר, וזה נשמע מכובד, וללמוד אצל מישהו בארץ זה לא מכובד? ישר שואלים, למה אתה מלמד? אם הייתם הולכים ללמוד אצל גורם אמריקאי, איזה שם מפוצץ, ואני יכול להוציא לכם כאלה מלא שמות, זה היה נשמע טוב. זה בסדר שהוא ילמד. אם הוא כל כך טוב, אז למה הוא מלמד? צריך שמישהו ילמד. צריך שמישהו יעביר את הידע. צריך שמישהו שאוהב ללמד יעשה את זה. אני מאוד מאוד אוהב ללמד. זה אהבה שלי. אני אוהב לכתוב, אני אוהב ללמד, ואני אוהב לפרוק את המחשבות שלי לנייר. מי שרוצה שיקשיב וילמד, מי שלא רוצה שימשיך לשאול שאלות כאלה קשות ולא ילמד. בסופו של דבר צריך ללמוד מהכן שלו. וכאן הפרקים האלה, וכדאי לכם לחפש אותם ביוטיוב, כרגע זה הפרק הראשון, שהוא יהיה קצר, ותמשיכו לחפש את הפרקים האלה, זה יקרא פורקס למצליחנים, פרק 1, פרק 2 וכך הלאה, וזה מתאים גם לסוחרים בשוק ההון. אני אגש ברשותכם לפרק הראשון, קצר, ואנחנו נמשיך אחרי זה לפרקים נוספים, כאמור פורקס למצליחנים, פרק 1 ואילך אצלנו בערוץ היוטיוב, ובשלב מסוים זה יעלה גם באתר אלבריה. אחד הדברים הבסיסיים, לפתוח בדרך ולפתוח בגרף, ואני פשוט מקריא לכם מהספר, עשו לעצמכם חסד קטן וקבלו בהכנעה את העובדה שאין לכם הרבה ברירות. הגרף הוא המלך. עליכם לפתוח בגרף, אתם חייבים לפתוח בגרף, מכיוון שהוא זה שיספר לכם מה לכם לעשות. הסתמכות על אירועים כלכליים היא שגויה, וזה לא תפקידכם לנסות ולהבין את ההשפעה של אירועים כלכליים כאלו ואחרים על תנועת צמדי מטבעות. כאן אני מתייחס רק לשוק המטח כאן. תאמינו וקבלו שהגרפים ארוכי הטווח חוזים כל אירוע עתידי. ארוך טווח בדרך כלל הם חוזים אותם מראש, וכך אמר וורן באפט, וכך אמר רלף נלסון אליוט, וכך באמת זה קורה. אתם לא כלכלנים, אל תנסו גם להיות כלכלנים. המלך זה הגרף, המלך זה המחיר על הגרף. ואני הרבה פעמים אומר, המלך הוא עירום. צריך לעבוד על גרף עירום, על מנת להבין מחיר על הגרף. זה הפרק הזה, והספר הזה עוסק בללמד אתכם לאתר רמות מחיר על הגרף לכניסה לטריידים, בלי קשר לכלים טכניים. זה לא נכון להסתמך על כלים טכניים, וכמובן זה גם הפרקים הבאים. אז פורקס למצליחנים, פרק אחד, תודה רבה שהקשבתם לי. תמשיכו לחפש את זה בערוץ היוטיוב כמובן ובאתר שלי, ואני אקח אתכם לגלימתו של הרועה שלב אחרי שלב, ותראו אם זה מדבר בכלל להיגיון שלכם ולניסיון שלכם. האם יש כאן חוכמה של סוחר או ניסיון שלמעשה נפרס לפניכם בכתוב של סוחר, או של מישהו שסתם מביא איזה כל מיני תיאוריות שהוא למד כאן ושם. אז אנחנו ניפגש בפרקים הבאים. תודה רבה לכם.